הזוהר הקדוש דף היומי, לומדים היום בעזרת השם בפרשת פיקודי עמודים קל"ד עד קל"ו. אנחנו נמצאים באות תי"ד, מאמר משכן ובית המקדש. תחז, בקדמתא, במשכנא דעבד משה, יורד כנראה ברזה, דאו דרגא אלא דיוקאי מבא. במקדשא דעבד שלמה, אי הוא תקין לי ברזה, דאו נער דנפיק מעדן, דאו שלמה דביתא, ויונאי חא דביתא, וילדה ברזה דמשכנא יוקור בנה דחביבותא, ברזה דגופה, אהו דרגא דמשה קיימה בי, קור בה דחביבותא, ולאו דנאי חא, קדא תשלמה ועד כן מקדשא. אהו מקדשא הייתה כאן, ורזה דחביבו דנאיך, ועל דקתי בשלמה, הוא יהיה איש מנוחה. תף י"ד, הסולם. באורן. בתחילה, במשכן שעשה משה, הוא התקין אותו בסוד מדרגי העליונה שהוא עומד בו. דהיינו, במדרגת ירמפין, זה המדרגה שבה עומד משה. במקדש שעשה שלמה, הוא תיקן אותו בסוד נהר האור היוצא מעדן. שהוא שלום בית, דהיינו יסוד. יסוד עושה שלום. והוא הנחת של הבית, שהוא מלכות. ועל כן, אז אנחנו רואים פה שני דברים. א' במשכן שעשה משה, היא מדרגת זעיר אנפין. במקדש שעשה שלמה, הוא התקין אותו במדרגת היסוד. שהוא נקרא שלום בית. ועל כן בסוד המשכן הוא קרבה של חביבות בסוד הגוף שהוא תפארת. דהיינו מדרגה היא של משה שנמצא בקרבה של חביבות ולא של מנוחה. אז אנחנו רואים את ההבדל בין חביבות למנוחה. שעל כן היה המשכן מטולטל בנסיעות. כשבא שלמה והתקין בית המקדש, הוא נתקן בסוד חביבות המנוחה. ועל כן כתוב בשלמה, הוא יהיה איש מנוחה. פירוש, כי משה תיקן את המשכן בבחינת דבק. דהיינו חגת נהי דהורות. וחבת חגת הכלים. על כן נבחן שתיקון הזה הוא מזעיר אנפין, שזה מדרגת קטנות. על פי האורות הם חגת נהי, ועל פי הכלים, הכלים העליונים הם חבת חגת, שמטעם הפכו את כלים ואורות, הכלים העליונים נגדלים תחילה, והאורות, מצד האורות, האורות התחתונים נגדלים תחילה, נכנסים תחילה. אז הוא מבחינת תפארת שלו, ולא מבחינת יסוד שלו, כי המלכות. שהוא סוד המשכן, חסרה נהי דכלים.
חסרה את הכלים התחתונים, אז אין בה גם את האורות העליונים. ועל כן היא היה משכן בבחינת נסיעה וטלטול, כמו החיות ואופנים דזירן, פין כנזכר רעיל, באות תו סיין. אבל בימי שלמה כבר נתקנו בחינת נהידי כלים של המלכות. זאת אומרת, נתקנו כבר הכלים התחתונים. על כן קיבלה מיסוד איזי רמפין, שהוא סוד הנער היוצא מעדן, שהוא קו אמצעי היסוד של הנהי. ואז נגלה בחינתה עצמה כנל, שהחיות והאופנים שלה בסוד המנוחה. אז מה הוא מספר לנו כאן? הוא אומר שמדרגת בית המקדש שונה ממדרגת המשכן, כך שמדרגת בית המקדש היא בגדלות, מדרגת המשכן היא בקטנות. קטנות עדיין יש תנועה, וגדלות יש מנוחה. אם יש שלמה זה רק משכן, זאת אומרת במצב של תנועה, של קטנות, כלים דחבת חגת ואורות חגת נהי, ובית המקדש היה בחינת נהי דקלים, היה בחינת גדלות שהיה נהי דקלים וגר דאורות, ולכן הוא בסוד המנוחה. תף תתפר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. תף תתבר, ובגין כך, דעת כין בחד דרגה, ודעת כין מחד דרגה, יוקנה דעי בהי, ורז הדעי לתולדות יעקב יוסף. ומשום זה, משה התקין במדרגה אחת שהוא תפארת, וזה שלמה. עוד פעם, זה משה התקין במדרגה אחת שהוא תפארת, וזה שלמה התקין במדרגה אחת שהוא יסוד. וצורתו של זה בזה. דהיינו, שצורתו של תפארת הוא ביסוד, שהתחתון הוא לא יכול בלי העליון. וזה סוד אלה תולדות יעקב יוסף. יעקב זה תפארת, יוסף זה יסוד. שצורתו של יעקב שהוא תפארת דומה לצורתו של יוסף שהוא יסוד. ששניהם קו אמצעי. ויותר מזה, יש לומר שאין אפשרות שיהיה מצב הגדלות, דהיינו יסוד, ללא תפארת, שאין התוצאה המתקיימת, לא הסיבה הקודמת לה. והתפארת, דהיינו יעקב, הוא סיבה ליוסף. אבל על זה יש לשאול, עד כה דיברת איתנו על מדרגת משה. סיפרת לנו שמשה הוא מדרגת התפארת, והמשכן נבנה על פי משה. ופתאום אתה מדבר איתנו על יעקב. אנחנו גם יודעים שמשה הוא לא בחינת התפארת, אלא משה רבנו מבחינת הדת, הוא פנימיות התפארת שעולה עד הדת. אם כך, היינו מצפים שדווקא ידבר עליו מבחינת הדת, שהוא יותר גדול אפילו, שהוא יותר גדול אפילו מהיסוד. אבל צריך לומר שבבחינת המשכן שתלוי גם בעם, אז משה מייצג, במקרה הזה של המשכן, כמו את בחינת יעקב, ולא את בחינתו עצמו השלמה, כפי שהתבטא בהורדת
תורה משמיים. עוד תפתת זין. שירותה דשא למשה, להתקנה בעל אתר די סיטה דקדושה, מוקים כמעט עם כל ידי כמה במצאיתה. דאבה חשוך ושקוע באתרי, ולא התחז עולם העיר כלל, ושירותה דחולה הוקים לעלי נקודה, להשתקעת בהתראה, ולבטר לכל אחרה, להיות בניין עדיין נקודה. ההתחלה שהתחיל משה לתקן במקום זה שהוא מקום הקדושה, הוא שהקים כמעט הנקודה עומדת באמצע שהיא המלכות. מה זה כמעט? למדנו שהמלכות אחרי שבירת הכלים נפלה. וכמעט הכוונה היא שהוא מקים אותה מאפר. שהייתה אותה מלכות, היא הייתה חשיכה, הוא שקועה אבל הוא עמוד לקוף למדי, הוא שקועה במקומה, ולא נרד ולא נראה כלל. ותחילת הכל הקים אותה הנקודה שנשקעה במקומה. ואחר כך תיקן כל האחרים שהם בניינה של הנקודה הזו. הנקודה הזו היא נקודת המלכות, שקודם חיבר אותה לבחינת איזשהו בניין, בהתחלה בבחינת הקטנות, ולאחר מכן באה בחינת הגדלות, אבל קודם כל צריך להתקין אותה. מקימים מאפר דל, אז קודם כל מקימים אותה, אחר כך נותנים לה גדלות שזה שער איבריה על ידי הנסירה. כאשר אומר שהוא התקין אותה, הכוונה שהוא התקין אותה במוצב הקטנות כמו שמשה התקין את המשכן. וללא הנקודה הראשונה הזאת, אי אפשר ששלמה היה בא ונותן את מצב הגדלות. לכאורה ראינו בעולם הקודים שפרצוף נולד ישר גדול, אבל לאחר השבירה שהיה חשש מהקליפות שיוחזו במלכות, אז צריך לגדול לאט לאט ממצב עיבור, קטנות וגדלות. אז את מצב הקטנות שהיא הקימה, שהיא הקיום של המלכות, זה נתן משה רבנו במלכות שעלתה לתפארת, או במצב הקטנות שיש חבת חגת, כשמלכות בתפארת, ששם הקיום שלה, ולאחר מכן היא מתגדלת גם מבחינת הנהי, ששם מתחילה להיות גדולה. עוד תפיות זין. ואם היי נקודה, לא התעקל מקדמתה, כל מן התפשט מינה, לא יחיד להתעקנה. וכיוון די נקודה התקמה והתנהירת, כדן כל שער תיקונה אחרה התעקן, ותשפט בדוחתה, ועלדה ויעקב משה את המשכן. די נקודה דעלת חשוכה ושקיעה באתרי, ולבטר ויתן את אדניו, אינו מסמכים דינו מכאן ומכאן. ויכול אבו מאה מחשבונה, ויכול להתפלג ולהתראו, נכתיב מעט אדנים למטה כיכר, כיכר לעדן. ואם נקודה זו שהיא המלכות לא הייתה מתקנת התחילה, כל מה שנתפשט ממנה לא היה יכול להתקן. וכיוון שנקודה זו הוקמה והאירה על ידי משה רבנו, כל שאר התיקונים אחרים נתקנו ונתיישבה במקומה. ועל כן נאמר תחילה, ויקם משה את המשכן. שזו הנקודה שהייתה חשיכה ושקועה במקומה, ואחר כך ויתן את האדנות, שם האדנים, שם מכאן ומכאן, מכל צדדי המשכן. וכולם היו בחשבון 100, וכולם נחלקו למקומם לצדדי המשכן, שכתוב מעט אדנים למעט הכיכר, כיכר לעדן.
עוד תף יותחת. תף יותחת, ולינה דני אימה הוא קימנה, אבל אקטיב בו הוא קימה, אלא וייתן, נתינה לשווה עליי ומד אצטריך, בגין דית התאין ואילאין, רכיבין דה על דה, ועל דה אקטיב בו הוא נתינה. ואלו האדנים שכבר העמדנו בעוד שיניי, אבל לא כתוב בהם כמעט, אלא נתינה, כמו שכתוב, ואיתן משה את האדנים, מפני שהיא נתינה, לשום עליהם מה שצריך. דיינו הקרשים. משום שיש תחתונים ועליונים רוכבים זה על זה. ועל כן כתוב בהם נתינה. מופנה אותנו לעוד שין עין ה. מה למדנו לעוד שין עין ה? אומר שם, שזה נמצא בעמוד, עמוד קוף קף א', הביא משה אלו האדנים ומתחזק צד, אז נפלו אז אלו האדנים אל הסתרה אחר ונחלשו. ופרש לנו פה בעל הסולם שהאדנים הם סוד דינים והרשעים נאחזים בקו שמאל. והתיקון של אלו הדינים, או של האדנים שנתן משה, הם היסודות לקדושה. אז כשהוא שם את היסודות לקדושה הללו, שהם נקראים האדנים, אז כל בחינת שם הרשע, וכל הקט שלו, ברחו מפחת הדינים הללו. מכיוון שאם יש יסודות לקדושה, אז אין כוח להסיט את הבריות לאחז בקו שמאל. נחמת העונשים והדינים שנגלו לרשעים אלו. אז האדנים הללו, אם כך, הם היסודות לקדושה שנתן משה, והוא נתן את היסודות הללו. ברגע שיש את היסודות הללו, בורחים כל הסית רעך. תף יוטט, באיש שאתה די נקודה התעקמת, השתקעת סית רעך ולה התמחת כלל. דה לה התמחי אלא לא יזין הדעת, דה התמחי מעלמה, כמעט התמר, התקם דה והשתקע דה. בשעה היא שהנקודה הזו הוקמה, נשתקע הצד האחר. שלמדנו שירושלים מוקמת מחורבנה של צור. אז כאשר ירושלים, דיינו אותה מלכות, מוקמת, אז צור, או המלכות, הרשע הצד האחר, משתקע ולא נעלם. לא נמחה כלל. כי אינו נמחה, אלא זמן לנו שעתיד לבוא. מתי זה? מגמר תיקון. נגמר תיקון, יבולה המוות לנצח. עד אז, הוא רק משתקע, הוא יכול לעלות כל פעם מחדש. וכאן הוא קם, זה נשתקעה זו, דיינו נקודה דסית רעך. אז אם כך, סור לאדם להאמין בעצמו עד יום מותו. מה זה עד יום מותו? עד שתמות כל הסתרה אחר, לא רק תשתקע. וכל אחד מאיתנו עדיין שקועים היסודות של הסתרה אחר שצריכים להיזהר מהם. תף כף. תף כף. ויתן את אדניו כדי נשאר אל התקפה, עשית את הקדושה ואחד את איבו אלין סמכין, השתקעו כאו לו זה סתרה אחר, אהבה לו בנוק בדתו מהרבה. בגין זה הסתלק היסית את הקדושה אלאה, ויהיו חולקה להסתלקה, אוכדי נאי סיטרה אחרי השתקה, ויעל פעמינו כבר יותר עמה. אז התחיל להתחזק צד הזה של הקדושה.
וכשניתנו, הדנים האלו, השתקעו כל הדנים דסיטרא אחרא, ונכנסו בנקב התהום הגדול, או מאחורי הררי החושך, כמו זהב והזאל. כי משום שנתעלה צד הזה, דקדושה דעליונה, וחלקה הגיעה להתעלות, הצד האחר הזה נשתקע ונכנס בנקב, או של התהום. כי כשהוא קם זה, ירושלים, זה נשתקע, תומה נשתקע. זאת אומרת, שיש לנו דרך מאוד ברורה כיצד להילחם בתומה. איך? להעלות את הקדושה. כמובן שאגב זה, שנסכים להתמעטות של התומה. להחזיק את שניהם יחד, זה אי אפשר. אחרי צריך להסכים להחזיק את צד הקדושה חזק. תו כף א', תו כף א', ולמלא דישראל חבו, לא יחיל לשלטה באלמה יתיר, ולבטה ופח יחבו. המשיך עולה עליו כקדמתה, מאור יומה, לא והייתה, אלא למאה וחולקה לאו סטרחה בחולה. ואלו וקורבננו נצחים ולבן. ותחז זה, ואין כך, עולה יתוקדע הקולה בישה להכפרה על סטרה, ולהסתרקה סירת הקדושה, ואין כך, כד משה הוקים להתרדה, השתקה התרדה. ואם לא חטאו ישראל, לאחר התיקון הזה, לא היה סטרחה יכול לשלוט בעולם. זאת אומרת שהחטא מאפשר לסטרה אחר לשלוט. ולאחר כך, חטאו גם כן, והמשיכו עליהם הסטרה אחר, כבתחילה. ומיום ההוא, לא היה עצה כנגד הסטרה אחר, אלא לתת. לסית רעך ההוא מכל. דיינו, ברגע שאנחנו נתונים לאותו חטא, אז הסית רעך נמצא, אז צריך לתת לו, כדי שלא יפריע אפילו מצד הקורבנות, חוץ מקורבן עולה כמובן. מכל, מסוד הקורבנות והנסחים והעולות. ובואו, משום זה, העולה נשרפת כולה באש כדי להכניע צדו ולהעלות צד הקדושה. ומשום, כשמשה הקים למקום הזה דקדושה, נשתקע מקום זה דתומה. אז זה אמור להיות הסדר הרצוי והנכון. תף כף בית. תף כף בית. תחז זיווה כמשה. היי סירה דקדושה, והשתקע סטרה אחרא מסעבה, ויתן להי סירה דקדושה, והתרפיע היי סטרה אחרא מסעבה. וישם להי סירה דקדושה, והתקפיע היי סירה דחרד מסעבה, ובתר הדר ויתן בריחיו. משה את הצד הקדושה, נשתקע צד אחר של התאומה ויתן האדנים לצד הזה הקדושה, ונחלש צד הזה של התאומה, וישם הקרשים לצד הזה של הקדושה, ונכנע צד אחר הזה של התאומה, ואחר כך ויתן את בריחה. משמע שלא די לשים את האדנים, צריך לשים גם את הקרשים ולתת את הבריחים, להבריח בקו האמצעי מן הקצה עד הקצה. דף כף גימל. דף כף גימל, ולבטר ורקם, מה היא טעמה? מגין די שירותה וסיום בקימה, שרי בקימה וסיום בקימה. מגין די בחולה, באה לקימה, שירותה וסיומה. קימה בשירותה לסטרה אחר התרפה. ודה היו קימה לסטרה דקדושה, מגין התקלמה להסתלקה או לעולה. ומהווה התקשרות החדה כתקלות. מגין די יכול לזין לקדושה של תו הסלקה, מסערו שפיל ומריך לטטה. ואחר כך כתוב שוב, ויקם.
מה הוא הטעם? הוא משום שיהיה התחלה והסוף בקימה. ועל כן התחיל בקימה וסיים בקימה. כי בכל, בשניהם צריכים קימה. בהתחלה ובסוף. מדוע צריך את שני הקימות הללו? אז הוא מסביר לנו. בהתחלה, קימה שבהתחלה, היא שהסתרה אחרה ייחלש. זו שבסוף, קימה לצד הקדושה, כדי להתקיים או להתעלות למעלה. להיות קשר אחר כראוי. זה יפה מאוד. זה צריך לזכור טוב את הסדר הזה, שבהתחלה הקימה שלנו היא רק להחליש את הסתרה אחרה. הוא לא נעלם לגמרי, אבל הוא נחלש. ולאחר מכן, זה כדי לייצר קשר כראוי עם הקדושה. כי בכל פעם כשהקדושה שולטת ועולה, הטומאה שפלה ויורדת למטה. פירוש. כי קימה, פירושו גר. ויש בית מיני קימה למלכות. א', כשהייתה בסוף בית המאורות הגדולים, כנ"ל. דהיינו שהייתה חשכות, צריך להקים אותם מהחשכות הזאת. ב', אחר שנתמעתה ונבנה מחדש מבחינת מחזיר למטה. ואז זה נאמר, ב' פעמים ויקים. הקימה א', נבחנת להשלמת כלים, שנקרא גר דבק. והקימה ב' עוד לא הייתה כאן, במשכן, מבחינת גר, אלא רק ואגדי גר. רק קטנות, והקימה היא השלמת כלים לגדלות. יש כבר רצונות, יש כבר אור מקיף, מאיר את הרצונות האלה של הגדלות. וזה שכותב קימה בשירות הדסיטרה אחרית רפה, שהיא קימה בסוד בית מאורות הגדולים, שאינה באה אלא להחליש הסיטרה אחר, כי לא תוכל להתקיים במצב הזה, כי זה מצב של חשכות. יש רק השתוקקות, אבל בלי קבלת התענוג מהקדושה לאחר מכן. אז המצב הזה עלול להביא שהסתרה החשוב תשתלט. זה אומנם מחליש אותה, אבל אסור לשהות שם יותר מדי זמן בחושך. ודענו קימה לסתרת הקדושה בעניין להתקיים ולהסתלקל אלה. היינו קימה ב' שחזרה ונמנית כדי לעלות למעלה לזירנפין ולהידבק בו, כי אז תוכל להתקיים. וזה סוד של גר. וזה היה כבר במדרגת בית המקדש שהקים שלמה המלך. אז אם כך, אם נסכם, מה ראינו? ראינו שיש הבדל בין המשכן למקדש במלחמה בסתרה אחת. משמע שהקמת בית המקדש או המשכן הם בית מדרגות שכל אדם צריך לעשות בעבודתו כנגד השליטה של הסתרה אחת בעולם. לא פלא אם כך, שדווקא לנקודה הזאת אנחנו מתפללים רבות שיבנה בית המקדש, כדי שנוכל דרכו להילחם בסתרה אחת. זה כמו שיקום איזשהו מרכז רוחני עצום לכל עם ישראל ולעולם כולו, כי גם לעולם לא טוב הסתרה אחת. בו הסתרה אחת נאחזת ביותר, אבל גם בעם ישראל לדאבוננו לאחר החטאים. ולכן צריכים להתחזק, לא רק לבנות את בית המקדש, אלא להתחזק שנרצה לבנות את בית המקדש כדי להילחם בסתרה אחת. לא הגשמיים כמובן, אלא הנפשיים והרוחניים. שאלות חזרה.
שאלה ראשונה. באיזה מדרגה מצד הספירות הוא המשכן שעשה משה, ובאיזו המקדש שעשה שלמה? ועל מה זה מצביע לנו? על היחס בין המשכן ובית המקדש. שאלה שנייה, על פי איזה חוק רוחני מחויב שיהיה המשכן תרם בית המקדש? מדוע כתוב ויקם משה את המשכן? מקף, מהיכן הקים ואת מי? מהיכן הקים ואת מי? השאלה הבאה, אם הוקם בית המקדש, מדוע חזר הסתרה אחר לשלוט? של אבא, מדוע כתוב פעמיים כמה? מה עושות בית כימות בעבודת נפש? ומה מלמדנו זה על המלחמה בסתרא אחרא? עד כאן היום, תודה רבה.